בשביל המבורגר הזה שווה לנסוע במיוחד לפה. תתאמו, תבינו. קרניבורים יקרים, הגעתי לבית חורון להציג לכם מקום פסיכי לגמרי בעולם הבשר, מאושנים, המבורגרים מטורפים. המקום נקרא אדה, ורק יודע דבר, מגיעים לפה. בואו אחריי. כמה כיף, יש לנו פה פלטה מטורפת. בריסקט מאושן, ממש כמו בטקסס. התהליך פה הוא תהליך בול כמו של ארצות הברית, בשר סופר משובח, משויש. יש לנו פה את ההמבורגר, גם בריסקט תוספת מלמעלה. יהיה קשה לאכול את זה, אבל אנחנו נצליח. אני מתחיל עם האסדו, רק תראו איך הוא מתפרק. הטעם של האישום כל כך מורגש, ויש פה רוטב צ'יפוטלה. מוסיף, מי שמגיע מעולם האישון, לעשן בריסקט זה אחד הדברים הכי קשים בישראל. וכאן הם עושים את זה בצורה הכי מדויקת שיש, ממש כמו בארצות הברית. באמת, טעמתי הרבה מאוד בריסקט בישראל. הרבה זמן לא טעמתי, רמה כזו, וכל כך אין מילים, כאן באדה, בית חורון. מה שאתם רואים כאן, אתם מרגישים בתוך הפה. הגיע הזמן שנאכל את ההמבורגר המטורף הזה. הלחמנייה קורצת לי, הבריסקט וכל ה... תערפת הזו. שילוב של מאושן, שילוב של קציצה סופר ג'וסית. בשביל המבורגר הזה שווה לנסוע במיוחד לפה. תתאמו, תבינו. אפשר גם לקנות כאן נתחים ממש מוכנים שמכינים לכם מראש, צריך לעדכן שבוע מראש. וגם כשאתם מגיעים למקום, אתם חייבים להתקשר ולהזמין. זה מקום סופר בוטיק, הזמנות מראש, עושים גם אירועים בחוץ. מי שלא מכיר, אלכס, הוא בעל המקום. נעים מאוד, תודה רבה שאירחת אותי לא פעם אחת ולא פעמיים. מה יש לנו פה? איזה פינוק? זה פינוק קטן כזה, דנבר קאט. נפתח יפה. כשרות מהדרין של מטה בנימין. מהדרין, מטה בנימין. בואו נראה. מה זה? מדויק, הנתח עצמו משויש, צבע יפהפה, אסיסי, ג'וסי בטירוף. כמה כיף. בואו, תן ביס. בואו. תן לצלם, תן לצלם, להעמיד. באמת מקום, אין לי מילים, כל מה שטעמתי פה, פיצץ לי את הראש.